ואני באתי היום לספר לכם למה כן לעשות סיפור מכל דבר, מכל דבר. כולם אוהבים לשמוע סיפור מוכר, גם אנחנו המבוגרים. תראו, אין דרך אחת לספר סיפור. יש הרבה דרכים לספר סיפור, ולכל דרך יש את היתרונות שלה. השאלה היא הקשר. לרגע אחד, חבו פלאפונים ותאמינו שכל מה שאני אספר לכם זה אמיתי. מה לעשות שהחיים שלנו לא כאלה מעניינים, אנחנו לא היינו רמטכ"ל. הדרך הנוספת היא כמובן בדרך שמשתמשת בקהל.